אנחנו? כן. או, נתחיל מסכת אבות בראי החסידות. אנחנו בסדרה של שיעורים במסכת אבות, על פי בעצם הביאורים החסידיים של המסכת, שהרבי מלובביץ' ביאר, וזה על פי סדרת שיעורים שהרב מאניס פרידמן נתן באנגלית לפני הרבה, נראה לי, אני חושב 15 שנה בערך, ואני עבדכם הנאמן מתרגם אותן ומעביר אותן כמיטב יכולתו, ואנחנו למדנו כבר כל מיני דברים מרתקים על איך שהמסכת הזו בעצם היא מסכת שכל כולה זה חסידות, וכתוב בגמרא שמי שרוצה להיות חסיד צריך ללמוד מסכת אבות, כי כל עניינה של המסכת זה חסידות ואיך להיות חסיד, אבל הרבה פעמים היא קצת לא מובנת נכון, היא מתחפשת לאיזה חוכמת המונים כזו, משפטים בסיסיים כאלה, שבגלל שהיא כל כך פופולרית בעם היהודי, אומרים שזה הכי פופולרי אחרי התנ"ך, מבחינת כמה שזה השפיע כפתגמים ואמרות וזה וזה, כבר יש לזה את הרובד הפשוט שכל אחד יכול להתחבר, אבל במהות של זה, זה בעצם, זה הרובד החסידי של הדברים, שהמסכת הזו היא לא עוסקת בחוקים, היא לא עוסקת במה אסור ומה מותר כמו בשאר הגמרא ובשאר ההלכה ואפילו בתורה, שהתורה נותנת לנו את המצוות, הגמרא נותנת לנו כבר והמשנה את הפירוט של המצוות ואת ההלכות, אבל זה הכל עניינים של דינים ושל מה אסור ומה מותר. ופה זה בכלל לא העניינה של של פרקי אבות. פרקי אבות בעצם יוצא מנקודת הנחה שאנחנו כבר יודעים מה אסור ומה מותר, שאנחנו כבר מקיימים את כל מה שאנחנו מחויבים לקיים, אבל עכשיו אנחנו רוצים לפרוץ לשלב הבא, רוצים לקחת את המצוות ללבל אחר, מעמיק יותר, מעורר השראה יותר, מעניין יותר, וזה המשמעות. אוקיי, אז המשנה שהיום אנחנו לומדים. בן עזאי אומר, הווי רץ למצווה קלה כחמורה, הוא בורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. אוקיי. עוד משנה מאוד ידועה, מאוד מפורסמת, לכולנו כבר יש את האסוציאציות של איך שאנחנו מבינים אותה. בואו נראה מה אנחנו יכולים ללמוד עליה מעבר. אז קודם כל, כמה שאלות שהרבי ככה שואל לגבי המשנה. קודם כל, בפרקים יותר מוקדמים של אותה מסכת אבות של פרקי אבות, כתוב שעלינו לדקדק במצוות הקטנות, בדיוק כמו במצוות הגדולות, כי אנחנו לא יכולים לדעת מה שכרה של כל מצווה ומצווה. אגיד לכם את הניסוח המדויק, אבל זה זהיר במצווה קלה כחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. זה כתוב בפרק ב'. עכשיו פה אנחנו בפרק ד', ופתאום אומרים לנו שאתה צריך דווקא לרוץ למצווה הקלה. כן? יש דגש על המצווה, על המצווה הקלה ספציפית. ובאופן כללי אנחנו יודעים שפרקי אבות, כמו שאמרנו, היא מעבר לחוק היבש. אז זה שאלה אחת. שאלה אחת שהרבי שואל זה, למה קודם אמרו שאתה חייב לא להפריד בין הקלה לחמורה, ודווקא פה אומרים שאתה רץ לקלה? זו שאלה הראשונה שהוא אומר, כאילו איך זה סותר את עצמו. שאלה שנייה, אם פרקי אבות זה כל משהו מעבר לחוק, לפנים משורות הדין, כל משהו החסידות ולא החוק עצמו, איך זה שאומרים לנו שאנחנו חייבים לרוץ ולהזדרז כדי לקיים כל מצווה, הרי זה חוק עצמו, זה למעשה הלכה, זה אפילו בשולחן ערוך. זה החוק עצמו, ומסכת אבות לא נותנת לנו את החוק עצמו, היא נותנת לנו את מה שמעבר לחוק עצמו. כתוב בשולחן ערוך, מצווה לרוץ כשהולך לבית כנסת ולכל דבר מצווה, אפילו בשבת שאסור לפסוע פסיעה גסה.
זאת אומרת, אז זה כבר הלכה. אז איך אני מרחיב? הרי העניין של החסידות זה להרחיב את ההלכה. אז יש לנו שלוש גרסאות בעצם שלא מסתדרות אחת עם השנייה. אני מסביר. ההלכה עצמה שאומרת שחייב לרוץ לכל מצווה, זה פישוחן ארוך. המשנה בפרק הקודם שאומרת שאתה חייב לרוץ למצוות הקלות ולמצוות החמורות ללא הבדל, לא להבדיל. והמשנה פה שמדגישה דווקא את המצוות הקלות. ואומרת לרוץ לעבר המצוות הקלות. אוקיי? אז הפתרון הוא, ההסבר הוא, שההצהרה ההלכתית בשולחן ארוך היא עוסקת בריצה פיזית. לא, אבל בפייסבוק זה מקליט, אני יכול לראות את זה. שכחתי. תמיד שאני עושה בפייסבוק לייב, אני לא מקליט. אוקיי. אז היא עוסקת בריצה פיזית. כאשר אנחנו באמת מתרגשים לקראת איזושהי פעולה, תחשבו שכמו ילד שהוא ממש מתרגש, אומרים לו הנה ממתקים, או הנה משהו, איזה לונה פארק, או משהו כיפי, אז הוא רץ לעבר הפעולה, הוא לא נגרר, הוא לא נסחב, הוא רץ אליה, הוא מזדרז, הוא מתלהב, הוא רץ. אז מן הסתם, כשאתה, מה קורה? זה כי אתה יודע שזה מענג אותך. אתה רץ לדברים שאתה יודע שהם ייתנו לך עונג. אבל כשזה מצווה, זה לא תמיד בהכרח משהו שנותן לך עונג, ישיר ומיידי. אז פתאום אתה נסחב, פתאום אתה נגרר, פתאום אתה כזה, you're slapping, אתה כאילו לא רוצה ללכת, או שאתה כאילו דוחה את זה עד לרגע האחרון. אז מה בעצם ההלכה בשולחן ערוך אומרת לנו? המינימום הגינות שלך זה לשמור על אותה רמה של התלהבות פיזית כשמדובר במשהו שמענג את הבורא, כמו שאתה עושה כשמדובר במשהו שמענג אותך. עכשיו, איך אפשר לדרוש את זה מבן אדם? אי אפשר לדרוש מבן אדם להתענג, אבל בגלל שההלכה מדברת על פיזיות, על ריצה פיזית, אפשר לדרוש את זה בחוק. זאת אומרת, כל אחד יכול לרוץ, אם כן הוא מאיזו סיבה פיזית לא יכול לרוץ, אבל אתה לא צריך להיות צדיק בשביל לרוץ, אתה יכול פשוט לרוץ. כמו שאתה יכול פשוט להדליק נר, פשוט להניח תפילין, זה לא, זה פעולה, זה מעשה. אז ההלכות הן תמיד עוסקות במעשים שכל אחד יכול לעשות. עכשיו, במסכת אבות לעומת זאת, כל הדרישות הן כל מה שהוא מעבר, שהוא הרבה יותר חסידי, שהוא הרבה יותר מהודר, הרבה יותר מתקדם. ואז פה הריצה היא לא בכוונה של ריצה פיזית, אלא בן עזאי מדבר על ריצה רגשית, ריצה נפשית. זאת אומרת, האינטנסיביות שבה אני עושה את המצווה, היא צריכה להיות כמו ריצה, כאילו ברגע שלי, כאילו שאני לא יכול לחכות יותר, שאני לא יכול לשבת מרוב התלהבות. ההתרגשות ברמה כזו, שבעצם פרקי אבות דורש, אי אפשר לדרוש מכל אחד. לכן כתוב בגמרא, מי שרוצה להיות חסיד, שילמד פרקי אבות. כי לרוץ ברגע שלך זה קשה לדרוש מכל אחד, אבל לרוץ פיזית, זו דרישה הלכתית. אז זה ההבדל ביניהם. עכשיו, זה בעצם ההתקדמות מעבר לריצה הפיזית, לריצה הרגשית. אבל זה עדיין לא עונה לנו למה בן עזאי מדגיש דווקא את המצוות הקלות. למה הוא אומר לנו שצריך לרוץ לעבר המצוות הקלות. אז בואו ננסה להבין את זה. אנחנו קודם כל מדברים פה על ריצה רגשית, זאת אומרת על התלהבות מאוד חזקה. התלהבות ממצוות גדולות, שזה בעצם מצוות שקורות פעם ב, המשמעות שלהם היא מאוד מרגשת, זה הרבה יותר הגיוני והרבה יותר מתבקש והרבה יותר קל. אתם יודעים, וואי, נר ראשון של חנוכה, כל עם ישראל מתלהב. יום כיפור, כל עם ישראל מתלהב. יש דברים שהתדירות שלהם היא לא גבוהה, והם נחשבים כמצוות מאוד יקרות ערך ומאוד גדולות ומאוד נדירות שאין להם, שהן מגיעות פעם ב, אז אנחנו כולנו מתלהבים. ברכת החמה. פעם ב-25 שנה. וואו, פעם ב-25. ויש את המצווה, ברכת האילנות למשל, שגם ממש קשה לעשות אותה,
ודברים שהם כאילו מרגשים, אבל אז למה הוא, אז היה מתבקש שהוא באמת ידבר על אלה. אבל הוא מדבר דווקא על הקטנות, הוא מדגיש את המצוות הקלות. מה שעוד יותר מוזר זה שהוא לא אומר המצוות הקלות והגדולות. הוא אומר לנו הקלות, כבחמורות. זאת אומרת, הוא אומר לנו שהדגש שלו פה זה על הקלות. הוא לא אומר הקלות והחמורות. הוא אומר הקלות. הוא לא אומר, לדוגמה, שאנחנו צריכים לרוץ אליהם כפי שאנחנו רצים אליו על הגדולות, ואין אזכור של המצוות הגדולות. עוד שאני רואה בגרסה פה, מעניין. פה הוא אומר שאין אזכור, אני רואה שפה כתוב, מעניין, יש תוספת שהם הוסיפו. אבל הוא אומר, רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה, זה המקור. רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה, בלי וחמורה, כמו שבגרסה ששמתי. הרבי מלובביץ' מסביר, שלמה אין אזכור של המצוות הגדולות במקור? כי לכל המצוות בעצם יש משהו במשותף שעושה אותן מצוות גדולות, ללא שום הבחנה ביניהן. יש משהו שעושה בעצם את כל המצוות למצוות גדולות. ומה זה? זה העובדה שהקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, ביקש אותן. זאת אומרת שזה, עצם העובדה, לפני שאנחנו נכנסים לתוכן של המצווה והמהות שלה והערך שלה והשכר שלה, עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא ביקש אותן, אז הוא ביקש את כל המצוות. אז זה דרגה שהיא שווה לכל המצוות. מבחינה הזו הם כולם ענקיות, זה משהו שבורא העולם ביקש. אז גם המצוות הכי קטנות, גם המצוות הכי גדולות, הם למעשה ענקיות. כי מהצד של העובדה שהבורא ביקש אותם. כאשר אנחנו מפוקסים בעיקרון הכללי הזה, שמאחורי כל המצוות, שהם רצונו וחוכמתו של הבורא, פתאום אין לנו מצוות קטנות וגדולות. הכל שווה. מי שלומד תניה יודע שאנחנו לומדים את זה הרבה, שכל העבירות שוות וכל המצוות שוות. מה זה אומר שכל המצוות וכל העבירות שוות? שמצד הבורא, עצם העובדה שבורא אמר לעשות משהו אחד או לא לעשות משהו אחר, זה העניין. העניין זה שהבורא אמר, לא מה זה. זה כבר אחרי זה. מה זה, מה זה עושה לי, מה יקרה לי אם כן, מה יקרה לי אם לא. זה כבר אחרי זה. זה מתקשר למשנה בפרק א', שאומרת לנו לא לתעדף ולא לדרג מצוות. כמו שזכרנו בהתחלה, שכתוב, יהיה זהיר במצווה קלה כבחמורה שאין אתה יודע מתן של מצוות. לא לתעדף ולא לדרג. זאת אומרת, קריאת שמע, צדקה, תפילה, סוכה, מי מחליט מה חשוב ומה לא חשוב? מה שקל לנו, יש אנשים שחושבים שיש מצוות יותר חשובות ומצוות פחות חשובות. יש אנשים שחושבים שיש עבירות יותר גרועות ועבירות פחות גרועות. זה לפי מה שקל להם בדרך כלל, או מה שחשוב להם באופן אישי, מה שאולי מקבלים עליו עונש יותר חמור. אבל כל הדברים האלה זה מהצד של הבן אדם, זה לא מהצד של הבורא. כל הפרמטרים האלה הם מלמדים אותנו רק על ההשפעה, על המצווה, על הבן אדם. אבל אם אנחנו מסתכלים מהצד של הבורא, אין הבדל בין המצוות ובין העבירות. צעד הבא, אחרי שהבנו את הדבר הזה והפנמנו את זה חזק, שאין הבדל, כי באמת מה שעושה מצווה, מצווה זה העובדה שהבורא ביקש אותה, וזה שווה להכל. אחרי זה, אני כן צריך לשקול את ההבדלים בין מצווה למצווה. אני צריך להתחיל לדרג מה קשה, מה קל, מה תדיר, מה מיוחד, מה גדול, מה קטן, אני מבין את זה, זה כאילו בחסידות זה נקרא שיש אור סובב, שזה עניין שווה להכל, ויש אור ממלא, שהוא לפי דרגה ופרט ואופי של כל דבר. אז יש גם את ההבנה שלכל מצווה יש לה את העניין שלה, את הטעם שלה, את הדרגה שלה. אז כאן אני צריך להבין שבן עזאי אומר לי, למצווה הקלה תרוץ רגשית. עכשיו, נשאלת השאלה, מה זה מצווה קלה? מה זה מצווה קלה? אמרנו שהכל שווה, מה זה מצווה קלה? על פי הגמרא, מצווה קלה, מי יודע, מי יודע? איזה מצווה הם מגדירים כמצווה קלה? שילוח הקן.
תלמוד ירושלמי, מסכת פאה, כתוב ששילוח הקן זה מצווה קלה. כנראה להפחיד ציפור זה לא קשה. להפחיד ציפור. אבל מה הבעיה? למה אנחנו יודעים שלא לזה בן עזאי מתכוון? כי אסור לך לרוץ לעבר קן בכוונה ולחפש קנים של ציפורים בשביל להבריח אותם. זה מצווה שהיא רק אם היא הזדמנה לך אתה יכול. אז איך אני יכול לרוץ למצווה שהזדמנה לי? אז לכן בן עזאי לא התכוון למצווה הזו? רק אם בטעות זה קרה שראיתי את הקן ואני צריך לשלח אותו. אוקיי, אז איזה עוד מצווה קלה הוא יכול להתכוון? מצווה קלה נוספת שכתובה זה ציצית. ציצית מוגדרת כמצווה קלה. גמרא אומרת במפורש שהציצית אינה מצווה שחייבים לשמור עליה, זאת אומרת, כי למה? כי היא מצווה שהיא מותנית. במה היא מותנית? אם לבשת בגד עם ארבע כנפיים וארבע כנפות, אתה חייב לחבר לו ציציות. אבל אם לא לבשת, אתה לא חייב. זאת אומרת, זה מותנה במשהו. אתה לא, טכנית, אדם שהולך בלי ציצית, הוא לא עושה עבירה. הוא לא חייב. אבל מי שהולך עם בגד עם ארבע כנפות, צריך להיות עם ציצית, ואז הוא עושה את המצווה. אז גם לזה אתה לא יכול לרוץ. זה לא נחשב לרוץ לזה. כי זה רק כשיש לך איזשהו תנאי מסוים. והמצווה השלישית שהגמרא מגדירה כמצווה קלה, מצוות סוכה. כתוב שגם בגאולה, אז כל הגויים יבקשו הרי מצווה לנסות גם, אם ירצו גם את המצוות, אז הקדוש ברוך הוא יגיד להם, אוקיי, קחו סוכה, זה מצווה קלה. ואז הם גם את זה לא יצליחו, יהיה להם חם, וכתוב שהם יצאו ויבעטו בסוכה, יחזרו למזגנים שלהם. ואז הם יבינו למה יהודים קיבלו את המצוות. אז האם אפשר לרוץ למצוות סוכה? האמת שגם לא. כי אתה גר בה, ואתה ישן בה, ואתה אוכל בה, אין לך לאן לרוץ, אתה כבר בא. גם לא רגשית, אתה כבר נמצא שם. אתה נמצא בהתרגשות הזו, אתה לא רץ לקראת ההתרגשות הזו. אז מצווה קלה שבן עזאי מדבר אליה, לא יכולה להיות אחת משלושת המצוות האלה, הוא מדבר על משהו אחר. מה הוא מדבר? רבי מסביר לנו שהכוונה של בן עזאי היא מצווה פרטית. מצווה, לא פרטית, פרטנית. מצווה פרטנית, יחידנית, אינדיבידואלית, שכשאתה בוחן כל מצווה באופן פרטי, ואתה חושב רק עליה ומתמקד רק בה, ואתה משתחרר מהעובדה שיש מכלול מצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו, כמו שדיברנו קודם, אז היא נראית לפעמים מצווה קלה. בסדר, זה רק המצווה הזו. זה רק זו, היא יחידה. הרבה יותר קל לנו להתרגש ממכלול, מכלול של המצוות. וואו, אני יהודי, קיבלתי את התורה. תרייג מצוות. אז יש לי איזה משהו, אבל המצווה הספציפית, עכשיו לברך על האוכל, עכשיו לעשות את הדבר הקטן הזה, לעשות את התפילת ערבית הזו שלא באה לי הכי טוב, הדברים הפרטיים, הדלקת נרות, הנחת תפילין, זה לא מרגש ברמה של ריצה. אני רץ לעבר המצוות כרעיון, אני רץ אל עבר התרייג, אני רץ אל עבר התורה, אני רץ אל עבר הרגש שמציף אותי מהקולקטיב הזה של המצוות. אבל סך הכל, כשאני חושב על בסוף על המצווה ומצווה, היא פרטנית, היא שגרתית, היא קלה. בן עזאי אומר לנו שהכרחי ואפשרי להתרגש לא רק מההיבט הכללי של המצוות, שדיברנו על זה שזה מה שהבורא אומר, שזה שווה על כל המצוות, אלא מהעובדה שכל מצווה ומצווה יש לה את העניין הפרטי שלה. אז שימו לב, אנחנו זזים פה כל הזמן בין הקולקטיב לפרטי. זה העניין של המשנה הזאת. המשנה יודעת אבל שהדרישה הזאת היא לא פשוטה והיא לא מובנת מאליה. לעשות את הג'אגלינג הזה בין ההתרגשות הכללית והשווה, ועד גם את הפרטנית לכל מצווה ומצווה, היא מאוד קשה. ולכן היא מספרת לנו שמי אמר את זה? בן עזאי. למה דווקא בן עזאי? בן עזאי כתוב עליו שהוא לא התחתן מעולם. למה הוא לא התחתן מעולם? הוא לא הצליח לעקור את עצמו מהלימוד תורה האינטנסיבי שהיה לו. הוא כל כך אהב ללמוד תורה, וכל כך היה חזק בזה,
שהוא לא רצה להתחתן. והרבנים דאגו לו נורא ולחצו עליו, כי אומרים, חתן זה גם אותיות של נוחת, כאילו יש עניין בחתונה וירידה. זה מרגיש כמו ירידה, זה ירידה לקראת עלייה, אבל זה ירידה. אז העניין שהוא לא רצה את הירידה הזו, הוא לא רצה את הירידה במצוות, הוא לא רצה לרדת לאחריות ולשגרתיות ולחובות שקשורים בנישואים, כי הוא כל כך אהב מצוות ולימוד תורה. אגב, בן עזאי היה תלמידו של רבי עקיבא, והוא רצה להתחתן עם הבת של רבי עקיבא, ורבי עקיבא לא נתן לו, וזה קצת אירוני, כי רבי עקיבא ואשתו גם ההורים של הכלה לא נתנו לו להתחתן, אבל בסוף הם כן, הם החליטו שהם התחתנו בכל זאת, למרות שהוא לא נתן, או שהוא ויתר או משהו, ואז הם בסוף לא התחתנו, כי הוא פשוט אמר, אני לא מצליח לוותר על התורה. למה מדגישים לנו שהוא אומר את זה? שתדעו לכם שהמסר פה מגיע ממישהו שהוא לומד תורה בצורה כל כך אינטנסיבית, כל כך נלהבת, כל כך מסורה, שהוא אפילו לא מסוגל לגשת לעניינים של העולם הזה, לעניינים הגשמיים. והוא כנראה, העצות שלו אפשר לשמוע ממנו. הוא כנראה המומחה לאיך להתלהב ממצווה. הוא הבן אדם שהכי התלהב ממצוות מכל התנאים. אז הוא זה שאומר את זה. האדמו"ר הזקן, מייסד חסידות חב"ד, כותב ספר התניא, מסביר, בואו נעמיק בעניין הזה של הפרטני לעומת הקולקטיבי. מבחינת המסירות שלנו לקדוש ברוך הוא, זה לא משנה איזה מצווה הוא נתן לנו, אלא העובדה שהוא נתן לנו מצווה. מה זה אומר? אם הוא היה נותן לנו מצווה, אם המצוות שהיו כתובות בתורה זה היה עליכם לעשות מדיטציה בהרי ההימלאיה פעמיים ביום. אז זה מה שהיינו עושים. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה כי זה המצוות, לא כי אנחנו... אם היה כתובים דברים אחרים, אם היה כתוב לא שאתה צריך ללכת עם ציציות, אלא אתה צריך ללכת עם חוטי משי אדומים באוזניים, זה מה שהיינו עושים. זאת אומרת, אנחנו עושים את הדברים כי זה מה שניתנו. עכשיו, אם הוא היה אומר לנו לעשות מדיטציה על הרי ההימלאיה, זה מה שהיינו עושים. לעומת זאת, אם הוא היה אומר לנו שאנחנו צריכים לחטוב עצים מהבוקר עד הערב, גם רגע, זה... רגע, אלעד, אבל יש... סליחה, אפשר לשאול משהו? כן. אבל למצווה יש משמעות, זה, המצווה היא לא סתם משהו ש... כאילו, נכון? לפני שיש לה משמעות, המשמעות, השורש של המשמעות שלה, שהאדמו"ר הזה כן אומר לך להתחבר אליה, זה עצם העובדה שבורא העולם ביקש אותה. כאילו, תעצור עם זה, אל תרוץ לחפש את המשמעות ואת הערך ואת האינטרס ואת השכר ואת מה זה נותן לי ומה הטעם של זה. תעצור שנייה להשתהות על העובדה שבורא עולם נתן אותה, וזה מאוד קריטי. כי למה? כי אם אתה שם את זה על המשמעות, אז אם הוא היה נותן מצווה שאין לה את המשמעות, אז אולי לא היית עושה אותה. ברגע שאתה לא מבין את הטעם או את האינטרס או את הערך של המצווה, אתה כבר לא רוצה לעשות אותה. אז קודם כל צריך להתחבר לזה שאנחנו עושים את המצווה, למה? כי השם ציווה. לא כי יש לה ערכים תזונתיים כאלה או אחרים עבורנו. עכשיו, ואנחנו חייבים לעשות את זה בהתלהבות ובשמחה ובמרץ. אז עכשיו שימו לב, כוונתו של האדמו"ר הזקן היא שאם מלך אומר לך לעשות משהו, אתה קודם כל עושה אותו. זה לא משנה מה זה. אתה לא מתחיל להגיד, רגע, אבל ככה וככה, אבל תסביר לי, אבל למה אתה רוצה, אבל זה, אבל זה, אבל אני לא מבין. עצם העובדה שהמלך אמר לך לעשות, אתה עושה. ואתה מתלהב מזה, אתה שמח שהמלך נתן לך משימה. מעבר לכך, אבל האדמו"ר הזה, כן, במשל הזה שלו, שהוא אומר, או שהוא היה יכול לבקש מאיתנו לחטוב עצים מהבוקר עד הערב, או שהוא היה יכול לבקש מאיתנו לעשות מדיטציות גבוהות בהרים, הוא אומר לנו פה עוד משהו מאוד מעניין. הוא מנסה להדגיש שההתלהבות כלפי המצוות הרוחניות, שעושות לנו אורות ורוחניות ויופי, צריכה להיות שווה להתלהבות מהמצוות הגשמיות. זאת אומרת, להתלהב מחטיבת עצים צריך להיות שווה כמו התלהבות ממדיטציה בהרים. אז איפה החידוש פה, במשל הזה? שלכל אחד
יש את המצווה האהובה עליו, כן? לכל אחד יש את המצווה שהוא רץ לקראתה. אין, הוא רץ לקראתה, הוא רוצה לעשות אותה. זה שאלתי אותך למה המצווה אהובה עליך. למה דווקא המצווה הזאת היא אהובה עליו? משהו במצווה הזו מעורר בו השראה, מעורר בו התרגשות, מכניס אותו לאורות, הוא מתחבר אליה, הוא אוהב אותה. הוא אוהב את המילים, הוא מתחבר, יש מישהו שאוהב תפילין, יש מישהו שלא אוהב תפילין, אוהב ציצית, יש מישהו שאוהב זה. ופה זה לא רק העובדה ש... כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותה, שזה הרי שווה לכל המצוות. אז אם זה היה העובדה היחידה, הייתי מתלהב באופן שווה מכל המצוות. אבל יש משהו במצוות מסוימות שקוסם לי, שאני מתחבר אליו יותר, שהייתי עושה כביכול אפילו אם הקדוש ברוך הוא מעולם לא היה אומר לי. אתה יודע, יש אנשים שאומרים, אני כל כך נהנה מהשבת, גם אם זה לא המצווה, הייתי עושה את זה. אני כל כך אוהב לשמור כשרות, שגם אם לא הייתי צריך לשמור כשרות, הייתי שומר כשרות. כן? אז יש את המצוות שכל אחד מאוד מתחבר אליהן ברמה האישית. ואז יש את המצוות שאנחנו לא מרגישים בהן כלום. אנחנו עושים אותן כקבלת עול, אבל אנחנו לא מצליחים להתחבר אליהן ברמה האישית. האדמור הזה כן אומר לנו, תתלהבו מהמדיטציה בערי ההימליה, כמו שאתם מתלהבים מלחטוב עצים מהבוקר עד הערב. על ידי זה שאתם מתמקדים ברעיון שאת שניהם ביקש המלך. מהבחינה הזו הם שווים. זה רעיון מדהים, וזה לצאת משורות הדין. כי למה? למה זה כל כך מסכת אבות? כי משורות הדין אני אומר, עזוב אותי, אני עושה את זה ואת זה, נכון? זכותי להתלהב מאחד יותר מהשני. מה אתה רוצה? אני עושה את זה ואני עושה את זה. אין לך, אתה לא יכול לבוא אליי בטענות. אין לי עוונות. אני עושה את כל מה שביקשת. אבל מחלק אני מתלהב, מחלק לא. זה בסדר. אדמור הזקן אומר לנו, בוא תעלה כיתה. בוא תשדרג את עצמך רמה. תתלהב מהקטן כמו מהגדול. תתלהב מהגשמי כמו מהרוחני. תתלהב ממה שאתה, מהמקור, משורש כל המצוות, שזה העובדה שהבורא ציווה אותה. זה מדהים. רעיון מדהים. עכשיו בואו נוריד את זה לדוגמה קצת יותר אנושית מהיום יום שלנו. בעל של אישה, בעל ואישה, הבעל רוצה שתעשי משהו. תעשי איזה משהו עבורי. האישה עושה את זה בהתלהבות. למה היא עושה את זה כל כך בהתלהבות? כי היא יודעת שהוא ישמח מזה. זה מה שמלהיב אותה, עצם העובדה שהוא ישמח מזה, כן? והיא יודעת שהוא צריך את זה. ברגע שהיא יודעת שהוא לא עושה את זה סתם, מבקש את זה ממנה כי משעמם לו, לא מבקש את זה סתם כדי להתעלל בה, הוא באמת צריך את זה. אז היא עושה את זה בכיף, היא עושה את זה בהתלהבות. היא לא מתלהבת כמוהו, למשל, לא, כי זה המצווה, זה הבקשה שלו. הוא ביקש את זה, אז היא אף פעם לא יכולה להתלהב מזה כמו שהוא מתלהב מזה. זה לא משרת אותה. זה לא משרת אותה, בסופו של דבר זה שלו, זה הוא ביקש, כמו שהבורא. הוא המציא את המצוות, הוא ביקש את המצוות, הוא יזם אותם, זה לא אני, אז אני אף פעם לא יכול להתלהב מזה כמו שהוא מתלהב מזה. אבל היא עושה את זה בשמחה. מעצם הידיעה שהיא עושה עבורו משהו. למשל, הוא ממש אוהב לשחק גולף, היא משתעממת מגולף, לא כל כך אוהבת גולף, כן? אז היא יוצאת איתו לשחק גולף, כמה זה, והיא מתלהבת, אבל היא מתלהבת לא מהגולף, היא מתלהבת מהעובדה שהיא עושה משהו עבור בעלה ומזה היא נהנת, כן? או אם בעלה אוהב אירוויזיון והיא לא אוהבת, אוהב כדורגל והיא לא אוהבת, אז היא מתלהבת. מלאז שהיא יוכל לעשות איתו משהו שהוא אוהב שהוא צריך. מה קורה כשהבעל מבקש משהו שהיא ממש לא מבינה, לא מתחברת אליו, לא מסוגלת לעשות אותו, לא מבינה מה הקטע? הוא אוהב ללעוס יחד קליפות עץ. קליפות של עץ, הוא אוהב לשבת יחד וללעוס. עדיין היא עושה את זה. היא אומרת, זה הפעולה שאתה הכי אוהב? אני... אשתך, אתה בעלי, אנחנו יחד בהכל. אני לא מבינה אותך. אני גם לא נהנית מזה. אבל פה אני כבר מפעילה מסירות נפש. זאת אומרת, קודם זה היה קבלת עול. קיבלתי על עצמי את העול, ואני נהנה מזה. פה אני כבר דורשת איזושהי מסירות נפש ממני. אבל אני גם אעשה את זה. זו דרגה אחת של מסירות. אבל יש עוד דרגה של מסירות.
יש דרגה שעצם אתה, היא כל כך אוהבת את בעלה, היא כל כך מסונכנת איתו, היא כל כך מחוברת איתו, היא כל כך מרגישה אותו, שברגע שהיא יודעת שהוא אוהב משהו, אין לה כבר יותר שאלות, היא כבר אוהבת את הדבר גם. עצם העובדה שהוא אוהב את זה, היא אוהבת את זה גם. עצם העובדה שזה משמח אותו, זה משמח אותה גם. וזה היא כבר מחוברת לגמרי. לגמרי מחוברת לדברים. וזה הבקשה פה. יש סיפור מפורסם בחסידות שמתקשר לנושא. הצאר של רוסיה היה לו שומר שעמד מחוץ לדלת הארמון והיה צריך לשמור עליו כל הלילה. כן? הוא הלך לישון, הצאר, והשומר עומד, התפקיד שלו לשמור עליו כל הלילה. היה חורף קשה מאוד, שלג, רוחות, גשמים, ובבוקר מצאו את השומר מת. הוא לא יכול לפנות את העמדה. מצאו את הגופה שלו מחוץ לדלת של הצאר. אחד השרים אמר שמגיע לשומר הזה מדליה. מדליה, אות גבורה, על הנאמנות שלו, שלמרות הקור והסבל, הוא נשאר ושמר על על הצאר. אבל שר אחר אמר לו, רגע, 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 על מה המדליה הגדולה? הוא שומר, זה מה שהוא אמור לעשות. הוא מחויב לעשות את זה. אם הוא היה עושה משהו שהוא לא מחויב לעשות, אם הוא היה עושה משהו מעבר למה שהוא מחויב לעשות, הייתי נותן לו מדליה, אבל הוא עשה את מה שהוא מחויב לעשות. יותר מזה, אמר השר, שומר טוב באמת היה מתחמם מעצם העובדה שהוא שומר על המלך. זאת אומרת, למרות שקר בחוץ, הוא כל כולו היה חם מבפנים, מעצם הידיעה שהוא שומר על המלך. אז זו דרישה מאוד... רגע, מי אני צריך להשתיק פה? זו דרישה מאוד אינטנסיבית, זו דרישה כאילו קיצוני, מופרזת, אבל יש בה הרבה היגיון. שאפילו בעצם אם הפעילות עצמה מקררת אותי, אז ההתחברות שלי לאדם שעבורו אני עושה את הפעילות, לאדם שאני אוהב, היא תחמם אותי. בן עזאי אומר לנו שחסיד אמיתי, הוא לא עושה מצווה רק כי אלוהים ביקש. אפילו שהוא לא אוהב אותה, שזה החוק עצמו, זה אדם דתי אומר. אני לא אוהב את זה, אבל הקדוש ברוך הוא דורש, אז יאללה אני אעשה. אלא החסיד, הוא נהנה מהמצווה מהסיבה שהקדוש ברוך הוא ביקש אותה. עצם הסיבה שהקדוש ברוך הוא ביקש אותה גורמת לו ליהנות מהמצווה. עד כמה הוא נהנה? הוא רץ לעשות אותה, הוא רץ למצווה הקלה. הכוונה במצווה קלה, אם כן, היא מצווה יחידה, מיוחדת, פרטנית, חד פעמית, שכל פעם שאני עושה אותה שוב ושוב ושוב, אני מתרגש מעצם העובדה שזה מצווה. זה משהו שעושים אותו בכוונה וזה מדהים. מפה המשנה ממשיכה, כן? ואומרת ככה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. מה זה אומר? כלומר, למה אני אמור לרוץ למצוות הקלות? כי זו הסיבה, פה הוא נותן לי את הסיבה למה אני אמור להתרגש מכל סיבה, מכל מצווה פרטית. הרבי מלובביץ' מסביר לנו שמשהו מאוד עמוק על העניין הזה. ננסה להתבונן. יש לנו את הרעיון הקולקטיבי, כמו שאמרתי, של מה זה מצוות, ויש לנו את הטעם והעניין הפרטי של כל מצווה, את הערך שלה, נכון? כמו שאמרנו, בדרך כלל אנשים נוטים להתרגש מקולקטיב יותר מפרט. למשל, המין האנושי, דבר מרגש. בני אדם פרטיים, בלתי מסבלים, מעצבנים. העם היהודי, אני אוהב את העם היהודי, אין על עם ישראל, אבל היהודי הפרטי שמולי לא מרגש אותי יותר מדי. משעמם במקרה הטוב, מעצבן במקרה הרע. זאת אומרת, יש איזה... נוח להתרגש מדבר כללי, קשה להתרגש מדבר שסופרים אותו, שהפרט שלו, הפרטים, זה נראה קטנוני. להתעסק בפרט זה נראה קטנוני, אני רוצה להתעסק במהות, כאילו. הפרטים הקטנים קשה לי להתעסק בהם. המהות היא חוצה את כל הפרטים, צריך להבין, ולכן היא שווה בהם באופן שווה, היא נמצאת בהם באופן שווה.
למשל עבור אמא, אם אתה באמת מבין את המהות, אז היא חוצה בין הפרטי לבין הכללי באותה צורה. למשל, אמא, היא מסורה מאוד למשפחה שלה, כן? הקולקטיב, המשפחה. אבל היא גם באותה מידה אוהבת כל אחד שמרכיב את המשפחה. את האי, את הבת, את הבעל, את הבן, את התינוק, את האח. זאת אומרת, זה לא שהיא אומרת, אני אוהבת את המשפחה, אני אישה משפחתית, אני אוהבת את השבט שלי. אבל את היחידים היא לא אוהבת. אתה חייב לאהוב את הפרטים בשביל לאהוב את הקולקטיב. ואתה חייב לאהוב את הקולקטיב בשביל לאהוב את הפרטים. אז אנחנו רואים את זה מאימא. שאנחנו פוגעים בבין משפחה אחד, יותר מזה, אם אנחנו פוגעים או מחסירים בין משפחה אחד, אנחנו פוגעים בכל המשפחה. כי כל אחד מהם הוא חיוני, הוא חלק מהמהות. זה המהות של אימא, שיש לה את החיבור הקולקטיבי ואת החיבור הפרטי לכל בני המשפחה. את ההתלהבות הזו. מבחינה הלכתית, יש הלכה שאומרת שהעוסק במצווה פטור ממצווה. כלומר, ישנה הבנה ברורה שאם אנחנו עושים מצווה אחת, אנחנו לא באמת למעשה לא מזניחים או נוטשים אף מצווה אחרת. בזמן שאנחנו עושים מצווה, אפילו אם היינו אמורים לעשות מצווה אחרת באותו זמן, אנחנו לא נטשנו אותה. יש אנשים שאומרים שזה כאילו אנחנו פשוט פטורים מהעול, כי אנחנו מתעסקים בעול. אז לא, זה דרך הסתכלות ממש מקורית. אז עכשיו אתה תראה עוד יותר יפה. איך אנחנו אמורים להבין את זה? האם כשאני מדליק נרות שבת אני כבר לא חייב להאמין בקדוש ברוך הוא? יש מצווה לדעת שיש את הקדוש ברוך הוא, ויש מצווה להדליק נרות שבת. אז עכשיו כשאני מדליק נרות שבת אני פטור מהמצווה הזו? האם אני פטור מכל המצוות כי אני עוסק במצווה אחת? אולי בזמן שאני מניח תפילין אני יכול לגנוב? אני עם תפילין עליי, אני פטור מכל המצוות? אז למה לא? אז אולי אני יכול כאילו להדליק נר חנוכה ולשרוף את הבית של השכן בו זמנית, לא יודע. זאת לא הכוונה. מה הכוונה? הרעיון הוא שכאשר אני עושה מצווה אחת, אני בעצם עושה את כל המצוות. אני עושה את כל המצוות בו זמנית כשאני עושה מצווה אחת. מדהים. שבמהותן כל המצוות שוות. כולם מגיעות מהבורא. אם אני עושה מצווה, אני מגשים את הרצון העצמי של הבורא, את פנימיות הרצון של הבורא, וזה גורם לו לסיפוק, זה גורם לו לתענוג, זה גורם לשינוי העולם. ומהבחינה הזו, אני עושה את כל המצוות בו זמנית, כי תכליתן של כל המצוות זה התענוג של הבורא. אז מבחינתו, באותו רגע שאני עושה מצווה, זה לא משנה איזו מצווה, וזה לא איזה משנה איזה מצווה אני לא עושה באותו רגע, אני מושלם. באותו רגע אני מושלם. אני עושה בדיוק את מה שנבראתי לעשות, בדיוק את מה שאני אמור לעשות, שזה להתחבר איתו דרך המצווה. לא משנה איזה מצווה. עצם המצווה כוללת בצורה. זה המשמעות של מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. מה הכוונה? מצווה גוררת מצווה. הרבי אומר לנו לא בקטע כרונולוגי של השתלשלות העניינים, שכאילו אתה עושה מצווה, ואז אתה מטפס הלאה ועושה עוד מצווה, ומטפס הלאה ועושה עוד מצווה, או להפך, עבירה, שאתה עושה עבירה, ואז מדרדר לעוד עבירה, ומדרדר לעוד עבירה. לא, לא, לא. המצווה גוררת איתה באותו רגע את כל שאר המצוות. היא כוללת אותן בתוכה, כי זה כמו DNA. ה-DNA של המצוות הוא שווה, אז בתוך המצווה יש את ה-DNA של כל המצוות. מה ה-DNA? זה הרצון של הבורא. כאשר אנחנו נוגעים בעצם, הבעל שם טוב אומר, נגענו בעניין כולו. כשאתה נוגע בנקודה של העצם, נגעת בכל העצם. נגעת ב-DNA. ה-DNA הוא אותו DNA בסערה הזו ובסערה הזו. אז משום שזה, וזה הסיבה שצריך לרוץ לעבר כל מצווה. כי זה בעצם לרוץ לכל המצוות. אתה עכשיו אומר, אשר יצר אחרי השירותים, כאילו מצווה קלה. אתה אומר שהכל, או בורא נפשות אחרי ששתית המים, מצווה קלה, לא חשובה, לא מרגשת, זה לא עכשיו פסח. אבל אתה עושה את כל המצוות במצווה הזו, ולכן אתה צריך לרוץ אליה. אז צריך לרוץ אחרי כל מצווה, כי צריך לרוץ אחרי כל המצוות? כן. כי מצווה גוררת מצווה.
אבל זה עוד לא עשייה. באמת מה שאיף לי את השכל זה עוד רגע. שלבסוף המשנה מגלה לנו ששכר מצווה זה מצווה, ושכר עבירה זה עבירה. נכון? זה החלק השלישי. החלק השלישי שהיא אומרת לנו, אולי נפתח את זה שוב? טוב, אתם מבינים מה אני אומר. הנה. איך ייתכן שאנחנו מדברים על שכר פתאום? מה קשור עכשיו שכר? ששכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. הרי אנחנו אמרנו שאנחנו פה חסידים, אנחנו לא מחפשים שכר, כתוב בפרק א', לא לעשות את המצוות עבור שכר. מה, זה כל כך ההפך מהחסידות לדבר על שכר, ולבקש שכר בכלל על מצווה, יש בזה משהו גס רוח, למה? תדמיינו שאתם מתארחים בבית של מישהו, מישהו אומר לכם, אתם מתארחים אצלי בבית, אתה יכול לתלות את המעיל פה במתלה, ואז אתה אומר לו, אוקיי, אבל מה אתה נותן לי בתמורה? כמה אתה משלם לי? כאילו, אתה אורח שלי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת, מה תיתן לי בתמורה? זה, אם אתה רוצה להיות אורח טוב, אז פשוט תעשה מה שאני אומר. אתה יודע מה אני אתן לך בתמורה? אני לא אזרוק אותך, אני לא אעיף אותך מהבית בתמורה. זה עסקה טובה, אתה תוכל להמשיך להישאר. אז אנחנו לא צריכים לעשות פרס כדי לעשות את מה שנועדנו לעשות. לא צריך לחפש את הפרס. את מה שבורא עולם מבקש מאיתנו לעשות בעולם שלו, כשהוא ברא אותנו ומחיה אותנו, לא צריך לבקש מאיתנו. אז איך זה הגיוני שפתאום בן עזאי אומר לנו לחשוב על שכר? מה הוא בכלל קשור למילה שכר? הרי אמרנו שהוא כל כך אהב מצוות, כל כך רץ למצוות, כל כך התלהב במצוות. בן עזאי אומר לנו שאם אנחנו נצליח להתבונן בכל מצווה פרטית, לפרטי הפרטים שלה, לבחון מה היא עושה עבורנו, כיצד היא מתגמלת אותנו, איך היא קשורה לכל הרעיון, המערך הכללי של המצוות, ושזה הרצון של הבורא, אז אני מבין פתאום שמה? שהשכר של המצווה הוא המצווה. שהשכר שבמצווה זה עצם היכולת, האפשרות שלי, ההזדמנות שלי לעשות את המצווה. אני הרמתי את המחשבה שלי לבל, והגעתי ללבל החסידי, שאני לא עושה את המצווה מתוך אינטרס אגואיסטי לקבל שכר, אלא השכר שלי, הפרס שלי, זה היכולת לעשות את המצווה. קדוש ברוך הוא נתן לי ידיים, נתן לי פה, נתן לי שכל, נתן לי רגליים, שאני יכול לעשות את המצווה. זה הייתה אתה? אוקיי. אז המצווה, שימו לב, אם אתם באמת עושים מצווה, זה לא אמצעי למשהו אחר. אתה לא עושה את המצווה כדי שיהיה לך כסף, כדי שיהיה לך בריאות, כדי ש... המצווה היא אמצעי למצווה. היא אמצעי, עצם הזכות שלך לקבל את המצווה, זה השכר. זה מה שבן עזאי אומר לנו. המילה מצווה הרי היא לא אומרת פקודה. המשמעות שלה זה לא פקודה, אלא זה אנחנו חושבים על זה שזה ציווי כאילו, פקודה. אבל זה ציוות, יש פה עניין של זה מצוות, זה יוצא צוות ביני לבין הבורא, אנחנו הופכים להיות צוות. המצווה מצוותת בין שני צדדים, הצד המבצע, המצווה, והצד המצווה שהגה את המצוות, מצטוותים. הפרס של המצווה הוא המצווה. זה אומר שהשכר על הפקודה הוא הציוות, החיבור. מדוע אנחנו עושים מצוות? מה אנחנו מקבלים מזה? את החיבור הייחודי עם האין סוף, עם הבורא. עכשיו, הרבי מציע רעיון מדהים ומהפכני, שזה באמת מבחינתי השיא של כל השיחה הזו, שכאשר אנחנו עושים מצווה, אנחנו יוצרים קשר כלשהו, ואנחנו מניחים שמדובר בקשר בינינו לבין הבורא. זה כמו שאמרתי, אני מצטוות, אני והבורא. אבל יש משהו יותר עמוק. והוא אמר את זה רק פעם אחת בכל פעולתו, הוא אמר את זה רק בשיחה אחת פעם אחת, שהרב פרידמן מסביר שזה אומר שזה משהו מאוד, התבוננות מאוד עמוקה, שלא כל אחד צריך או יכול להכיל אותה. שימו לב. כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו מצווה, כמו כיבוד הורים, צדקה, שמירת שבת,
מה יקרה לו אם אף אחד לא יעשה אותה? מה זה עושה לקדוש ברוך הוא אם אף אחד לא עושה את אחת המצוות שלו? אז דבר אחד שאנחנו מבינים מהרעיון שמצווה זה ציוות, זה שהציוות, החיבור המיוחד הזה שבין היהודי לבורא נחסם, כן? נחסם החיבור שבין הבורא לנברא לבין היהודי. אבל יש עוד משהו שנחסם כשאנחנו לא עושים את המצווה. מה זה העוד משהו? החיבור שבין הבורא למצווה. מה זה אומר? כאשר אנחנו עושים מצווה, אנחנו לא מצוותים רק את עצמנו לבורא, אנחנו מצוותים את המצווה לבורא. אנחנו הופכים את המצווה של הבורא להיות מה שהיא נועדה להיות. כי הוא יכול שיהיה לו את המצוות בתיאוריה, יש לו רעיון של מצווה, אבל עד שאנחנו לא עושים אותה היא לא מתגשמת. אז הוא לא מקבל, אין את המצווה, יש אותה רק ברעיון, שזה מדהים. זה כמו למה זה דומה? יש לך מאכל אהוב, יש לך, אתה שכל אחד יחשוב על המאכל שהוא הכי אוהב בעולם, כן? אז אתם חושבים עליו, מפנטזים עליו, אוהבים אותו, ואז בא מישהו ומכין לכם אותו, ומגיש לכם אותו. פתאום זה לא רק פנטזיה, מאכל אהוב, פתאום זה משהו שאני באמת יכול לאכול, פתאום זה קורה, כן? אז זה רק קורה כשאתה, אז הקדוש ברוך הוא מצטוות עם המצווה, כשאתה עושה את המצווה. אתה בכלל לא, אפילו לא רלוונטי פה. אתה מחבר בין המצווה לקדוש ברוך הוא, מה שהרבי אומר. מתי מצווה הופכת להיות מצווה באמת? רק כאשר יהודי עושה אותה. כי המחשבה והכוונה, הפנטזיה של הקדוש ברוך הוא, המאכל האהוב עליו, זה כשהיהודי עושה את המצווה. אחרת זה לא מה שהוא ביקש. זה לא אותו מאכל, זה לא אותה מצווה, זה לא מה שהוא ביקש. לדוגמה, אם נכין זוג תפילין שדורשים הרבה מאוד עבודה, עיבוד של אור בהמה, כתיבה על קלף, ונכין אותם, והם יהיו תפילים מדהימות, קדושות, האם הן רלוונטיות לבורא? הן מונחות בארון. הן לא עשו כלום. רק כאשר היהודי מניח את התפילין, הבורא קיבל את מה שהוא רצה. המצווה והבורא התחברו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכול לפקוד עלינו להכין תפילין, אבל עד שאני לא באמת גם יניח אותם, ובכוונה של הדברים, הוא לא יכול ליהנות מהמצווה. זה נשאר לו בגדר פוטנציאל. זה מחשבה רק. זה לא קורה. הרב פרידמן אומר שפעם הוא אמר לילד, שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו לכבד את האבא ואימא שלו. לא משנה כמה הם מעצבנים, ואם הם טובים או לא טובים, הוא צריך לכבד אותם. אז מה הילד אמר לו? אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את אבא ואמא שלי, שיכבד אותם בעצמו. עכשיו, אפשר להבין אותו, זו מחשבה מאוד יפה. תחשבו על כל המצוות. אם אתה כל כך אוהב את זה, תעשה את זה לבד. אתה כל כך רוצה גאולה, תביא את הגאולה. אתה כל כך רוצה בית מקדש, שים בית מקדש, אתה הקדוש ברוך הוא, מה הבעיה? תעשה את זה. נכון? אפשר להבין אותו. מה הוא רוצה, מה אתה רוצה ממני? למה אתה מציק לי? אתה הקדוש ברוך הוא. למה אתה כל הזמן מתעקש שאני אעשה את זה? העניין הוא שהמצווה המצווה עצמה זה כשהיהודי עושה אותה. זה המצווה. הרעיון של המצווה זה שהיהודי עושה אותה. היא נשארת בפוטנציאל עד שהוא לא עושה אותה, ולא רק עושה אותה, עושה אותה מבחירה חופשית, ובשביל זה בכלל ניתנה הבחירה החופשית לבן אדם. זה הסיבה היחידה שיש לנו בחירה חופשית. כי בחירה חופשית זה לא כמו הבחירה לבחור בין המבורגר לצ'יפס, או בין לגור בתל אביב או בירושלים, או האם להיות רופא או להיות עורך דין. זה בחירה חופשית שיש גם לחיות. חיות הן חופשיות. חיות בטבע הן חופשיות. יכולות לבחור לעשות כל מיני דברים. בחירה חופשית זה הבחירה בבורא או בעצמי. והבחירה החופשית הזו, כשאני משתמש במתנה הנהדרת הזו שיש רק לבן אדם, בשביל לעשות מצווה, זה הרעיון של מצווה כמו שצריך. זאת אומרת, זה מה שהוא אוהב. אם הוא היה עושה את זה בעצמו, זה כבר לא היה המאכל האהוב עליו, זה כבר לא התענוג שלו. הוא לא מתענג מזוג תפילין כשלעצמם. הוא מתענג מהיהודי שמניח את התפילין. זה המצווה. אז המשמעות האצילית ביותר של הביטוי ששכר מצווה הוא מצווה, זה שאנחנו עושים את המצווה בשביל הבורא
כדי שהוא יגשים, הוא והמצווה שלו יתחברו. שהרעיון שהיה לו יקרה. חשבו למשל על יום השבת, כן? יום השבת. כתוב שהקדוש ברוך הוא שמר שבת לפני שאנחנו היינו, נכון? הוא שמר שבת כבר ביום השביעי של הבריאה, הוא שמר שבת. תחשבו שהוא שומר שבת. זה היום שלו, הוא נח, הוא מתענג, הוא עושה כל מה שהוא אוהב לעשות בשבת, הוא מפסיק לברוא, הוא שובט. אבל מה קרה? זה לא הספיק לו. היה משהו שעדיין היה חסר לו. כי זה לא הרעיון האמיתי של השבת. לא בשביל זה הוא ברא את העולם. מתי השבת שלו באמת הפכה להיות שבת? כשיהודים שמרו שבת יחד איתו. כן? וזהו, הזמין אותנו שנשמור שבת יחד איתו. שיעורים עליהם. את מהמם? הבנתם את הרעיון הזה? הוא שמר שבת לפני לבד, לא עשתה לו את זה. אין בזה תענוג. אז הוא יכול לעשות את המצוות לבד, אבל אז זה כבר לא המצוות. אז אנחנו כאילו לוחצים על האקטיבייט, על הכפתור ההפעלה של השבת, כשאנחנו שומרים אותה. אחרת השבת שהוא עושה אותה עם עצמו, היא עם עצמו, אז זה לא באמת השבת כמו שהוא רוצה את זה. והמחשבה הזו מעלה אותנו לתדר חדש של עבודת השם. שאנחנו עושים מצוות כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל ליהנות מהן ולאהוב אותן. וכיצד? אנחנו רצים למצווה. אנחנו לא יכולים לחכות יותר, כי אנחנו כל כך רוצים לראות את הבורא נהנה מהמצוות שלו מתגשמות. פה אומר שנשים מבינות את הנקודה הזו הרבה יותר טוב מגברים. למה? כי נשים, בעיקר אמהות, הן מבינות את הרעיון של הזנה. Nurture, להזין מישהו. אמא מכינה ארוחה, כן? מכינה ארוחת צהריים, המאכל האהוב על הבן שלה. והיא מחכה שהוא יחזור הביתה, והיא מתלהבת, והיא אומרת, הכנתי היום את המנה האהובה עליך. עכשיו, היא אישית לא מרוויחה מזה שום דבר. אין לה אינטרס, היא אפילו לפעמים לא אוכלת את זה, יכול להיות שזה משהו שהיא לא אוהבת, היא לא תאכל בעצמה. אבל היא מתמלאת בעונג והתרגשות, מעצם העובדה שזה המאכל האהוב על הבן שלה, ושהוא כל כך ישמח כשהוא יגיע הביתה והוא יגלה שהיא הכינה את זה. אז זה השכר שלה בעצם. ככה צריך לחשוב גם עם המצוות, זאת אומרת, שאתה מזין את הבורא, אתה מכין לו את הדבר האהוב עליו והוא יבוא. אני אישית אפילו לא יכול להיות יוכל את זה, אבל אני מתרגשת מעצם העובדה שאני מכינה לבורא את המצווה. הרי אם האמא הייתה מכינה את הארוחה, והיא הייתה יודעת שהבן שלה בפנימיה או בצבא והוא לא חוזר, והיא מסיימת לשים את זה ושמה את זה בקופסה, היא לא הייתה מתרגשת. היא מתרגשת מהעובדה שהבורא, הילד שלה, בא והולך לאכול. זאת אומרת, חייב להיות את שלושת הרכיבים. חייב להיות את המצווה, את המצווה ואת המצווה. עכשיו, בחברה החילונית אומרים לנו מסר הפוך לגמרי. מה אומרים לנו? מה אתה כל כך מתלהב לעשות עבור מישהו אחר משהו? זאת אומרת, אם אני מתרגש מלעשות משהו עבור הילדים שלי או לעשות משהו עבור ההורים שלי, אז אני כאילו חסר חיים, אין לי חיים, אני פתטי, אני לוזר, אין לי חיים, שאני מתלהב לעשות משהו עבור אחרים. כאילו, אומרים לנו כל מיני מסרים כמו, מה רק הוא חשוב? מה את לא חשובה? מה את עבד שלו? אישה שמאוד מסורה לבעלה, הבעל שמאוד מסור לאשתו, ישר מתחילים להפמפם להם מחשבות כמו כאילו, מה אתה פרייר? איפה אתה בכל זה? אנחנו לא רואים אותך בתוך כל זה? כל השיח החילוני הזה, בעצם הוא מייצר תחושה שאתה נאיבי ופרייר אם אתה עושה משהו עבור מישהו אחר. אז כל מה שקדוש וחסידי על פי התורה, על פי התפיסה החילונית, מערבית אפשר להגיד, הוא פתטי. הוא כאילו לא מגניב, הוא כאילו פריירי. הוא כאילו... למה אתה לא אוהב את עצמך? למה אתה מתבטל עבור אחרים? מיושן אולי, לא מגניב. וזה מייצר עולם של ניכור ועולם של בדידות ועולם של שטחיות. למה? אתם בחיים לא תראו מישהו שמתעורר בבוקר ורץ בהתלהבות להכין את האוכל האהוב עליו. אלא אם כן הוא באמת בן אדם לא משהו.
מתי אנחנו רצים בהתלהבות? שאנחנו יודעים שבא אלינו בן אדם שאנחנו הכי אוהבים ולא אנחנו מכינים את האוכל. יש, ורובנו מבינים את זה שלענג את עצמנו זה כאילו נחמד, אבל יש כל הזמן משהו חסר. אנשים שעסוקים בלענג את זה שיש להם כאילו דירה מפנקת, מסך גדול, רמקולים, אמבטיה, עושים לעצמם אמבטיה, שמים נרות, הם כאילו, אני מתענג, אבל משהו פה לא על הסוף, כמו הקדוש ברוך הוא ששמר שבת, אבל אין פה באמת את ההתלהבות כמו שאני עושה את זה עם מישהו, שאני עושה את זה עבור מישהו. זה אף פעם לא אותו דבר. התענוג כאילו מופעל, הוא activated כשאני מתחבר למישהו אחר. כשאני לבד עם עצמי ואני רעב, בדרך כלל מה אני עושה? פשוט שם איזה מנה חמה, מרתיח איזה משהו, מרתיח כמה נודלזים, לוקח איזה פרוסת לחם וסוגר פינה, שותק את הפה. די, אין לי כוח. מה, אני אפנק את עצמי בהתלהבות? זה הזוי לפנק את עצמך. מישהו אחר, אני אפנק. וזה לא משנה כמה החברה האמריקאית תגיד לנו, תפנק את עצמך, מגיע לך, תאהב את עצמך, תפצה את עצמך. אנחנו לא נהנים מזה. להפך, אנחנו מקבלים מזה דיכאון. אנחנו מרגישים מזה ריקים. מוסר ההשכל הוא שכשאנחנו באמת מחוברים למישהו, ואנחנו מסורים ומחויבים למישהו, שאנחנו אוהבים אותו, אז אנחנו מתלהבים לא רק מעצם העובדה שהמעשים שלנו עושים לא טוב, אלא אנחנו כבר מתלהבים מהמעשה עצמו כבר. המעשה עצמו מלהיב אותנו. אנחנו נהנים לעשות את המעשה, כי אנחנו יודעים שהוא עושה טוב למישהו אחר. עצם העובדה שהמעשה משרת צורך של מישהו אחר, מרגש אותי, מלהיב אותי, גורם לי לרצות לרוץ. למשל, אתה יכול להגיד לילד ששכח לברך, שכאילו הקדוש ברוך הוא אומר לך שאתה חייב לברך, אם אתה אוכל בלי לברך, זה כאילו גנבת את האוכל מהקדוש ברוך הוא, זה האוכל שלו, הוא הביא לך את זה, ואתה כאילו אוכל בלי לבקש ממנו רשות, אתה חייב לברך לפני. זה אופציה אחת. האופציה השנייה, זה שהילד כבר מברך, אבל הוא מברך בחצי כוח לצאת ידי חובה. הוא מברך תוך כדי שהוא עם העיניים עוד בפלאפון או בטלוויזיה. ואז אומרים לו, ככה אתה מברך? כאילו, אתה, שים לב, אתה מדבר עם בורא עולם. אתה מדבר עכשיו, אתה, הוא שומע אותך, אתה מדבר איתו. בוא תעשה את זה יפה. בוא תעשה את זה כמו שצריך. וזה נקרא לחנך. זה ההבדל בין חינוך לבין חוקים. זאת אומרת, להגיד לילד מה אסור ומה מותר, זה א', זה ברור, חייב שיהיה לו את הגבולות. אבל כדי לחנך אותו זה להסביר לו גם את המותר, איך לעשות את המותר. איך לעשות את הטוב ולהתענג מהטוב ולהתחבר לטוב. יש סיפור שממחיש את זה בצורה מדהימה, שאבא של הרבי הרייץ, הרבי הרייץ זה האדמור הקודם של חסידות חב"ד, שהאבא, כשהרבי הרייץ היה ילד קטן, אז הוא ראה אותו משחק עם עוד ילד, והיה לו ממתק, והוא נתן חלק מהממתק שלו לילד השני. אז האבא שלו אמר לו, שמתי לב שכשנתת את הממתק לילד השני, לא עשית את זה בלב שלם, לא עשית את זה בשמחה. ופה זה כבר החינוך, שמה הוא אומר לו? זה שאתה חייב לחלק את הממתק שלך, טוב מאוד שאתה יודע, זה ברור. זה מובן מאליו, אתה צריך לדעת שמחלקים, אין דבר כזה שלי ולא לתת לילד השני. אבל איך אתה, אז כבר עשית מעשה טוב, אבל בוא תראה איך אתה עושה את המעשה טוב. תעשה אותו כבר עד הסוף, תעשה אותו בהתלהבות, תעשה אותו בצורה ראויה, כן? חייל לובש נעליים של צבא על פי קוד, אבל אם הן לא משופשפות, אם הן לא מבריקות, זה לא חייל כמו שצריך. זה המסירות, זה ההתייחסות לפרטים, זה ההתלהבות מהפרטים, זה הריצה לפרטים, וזה התענוג שאנחנו יכולים לתת לכל מצווה, מעצם העובדה שאנחנו יודעים מהי עבור מי שנתן לנו אותה. אז שנזכה, ממש, לרוץ למצווה קלה, כבחמורה, ממש לרוץ אליה, ולהבין ששכר המצווה זה המצווה עצמה, שהיא בעצם היא עושה משהו לבורא. היא, אנחנו ניתנה לנו את האופציה לעשות משהו שהבורא לא יכול לעשות בעצמו. הוא לא יכול לעשות את המצוות בעצמו. כל הרעיון של המצוות זה שאנחנו עושים אותה. אז שנזכה. יישר כוח, כל מי שהקשיב. איזה מהמם הוא של עד אתה. עכשיו אני פיג'אמה. והנה, דיברת על לחים לילדים, והנה, תראה מה אני אוכלת.
נודלס, כמו שאמרתי. בבקשה, קרקרים וגבינה, ואם הילדים היו? מה היו אוכלים? וואו, צרחות. בבקשה. כי אין טעם לעשות לעצמך. לא, אין לי גם כוח, האמת. אבל החברה כל הזמן אומרת לנו, תעשה לעצמך, ואז אנחנו לא מבינים למה אנחנו בדיכאון. אנחנו לא רוצים לעשות לעצמנו. יש לנו חלק נשמה שפורח מלעשות למישהו אחר. נכון, לגמרי. שיעור היה מהמם כמו תמיד. תודה רבה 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 רבה. תודה רבה אלעד, תודה, תודה, תודה. תודה לכולם. מנדי, תודה רבה אלעד, יוזף. מנדי, תענוג לדעת שאתה מקשיב, כיוונתי עליך. אני הייתי לסירוגין, אבל כן. אבל הייתי, אבל הקשבתי. יש לך דש לסטרני. דש לסטרני, סטרני יש לך דש, אבל מי צעק את זה? מירי. מירי ממירי ומזה. דש חזרה גם. יאללה, איזה כיף לראות את כולם. מה? יאללה. ביי, תודה לכולם. תודה, תודה. היי, לילה טוב. תודה, היה מושלם. לילה טוב, אילי צ'ו. לילה טוב.